לימודי המשחק יכולים באמת להעיב, להשפיע על תחומים אחרים בחיים שלנו. זה יכול למשל להשפיע על הזוגיות, על העסקים, על התנהלות מול סתם בני אדם ברחוב. אני חושבת שאין תחום שהוא לא קשור לעולמה משחק. בואו נתחיל מהעובדה הפשוטה שברמה הפסיכולוגית אנחנו התפתחנו בזכות המשחק. אנחנו מתקשרים כתינוקות רכים עם ההורים שלנו. דרך משחק. התגובה של האימא או של האבא, ההורה הראשון שנותן לנו פידבק על כל דבר הכי קטן, זה משחק. אנחנו מחכים, אה, בטח ובטח בגילאים המאוחרים יותר, כל התיווך של העולם שלנו נעשה דרך משחק. אנחנו מסבירים לעצמנו, מתמללים לעצמנו את העולם דרך משחק, וכל זה בשביל להגיד שזה תחום מאוד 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 קמאי. וכל מה שאנחנו עושים כמבוגרים שחוזרים ללמוד משחק זה רק להזכיר את זה לעצמנו. זאת אומרת, המשחק הוא לא רק מקצוע למי שמתעסק עם זה כמובן, אלא גם איזשהו כלי תרפואיטי, הייתי אומר, כלי טיפולי, נכון? בהחלט, בהחלט. עד אתמול כן. אני אמרתי שזאת... זאת... זה טיפול מהדלת האחורית, ודיברתי על זה עם מטפלת. היא אמרה, מאיה, זה טיפול מהדלת הקדמית. זה טיפול מהדלת הקדמית, חד משמעית. וזה נכון שבשיעורים, בטח לא שלי, אני לא מעודדת uh, את המשתתפים, את התלמידים, לפתוח את הסיפורים עצמם, כי יש לי um, תיאוריה מאוד מאוד uh, קנאית לעניין. להפך, אני חושבת שהסודות שלנו, שצריכים להיפתח בחדרי הטיפולים, אצל uh, כל אחד יבחר לעצמו את הטיפול שלו, אני מאוד מאמינה ב... עבודה אה, של פסיכותרפיה או, או כל אה, תרפיה אחרת. אבל דווקא בסטודיו, אני אומרת, אוקיי, אתה יודע מה הסיפור שלך, זאת הקופסה השחורה שלך, בוא תשתמש בזה, זה אבק השרפה שלך. דרך הסיפורים האלה שאתה צריך להתחבר אליהם, יש לך לגיטימציה לתת להם ביטוי דרך המסכה הזאת, שנקראת דמות, שנקראת טקסט כתוב, וזה ממש טריפ. כי בחסות הטקסט הזה, בחסות המסכות האלה, יש לך דרור, יש לך לגיטימציה לתת ביטוי, שאני לא חושבת שיש מקום אחר שאני מכירה שאפשר לתת לו ביטוי. מן הסתם, באומנויות אחרות, ברור, זאת אומנות כמו כל אומנות. אני מניחה שצייר מרגיש את אותו דבר בחסות הצבעים, בחסות המכחול, בחסות העולם שלו, בחסות השקט שבו הוא נמצא. אבל אני מכירה את זה דרך עולם המשחק, זה העולם שלי.